בסרטון הזה אני רוצה להציג לכם איך לעשות את ההגדרה של הוספת מיקרופון ל-DVR'ים שלנו. אנחנו נפתח את התפריט הראשי, נלך לתצוגה, נבחר בלשונית יציאה ונסמן בשורה של האודיו בתוך הריבוע ונלחץ על החל. לאחר מכן נלך לשורה של הקלטה, נבחר את המצלמה שהצמדנו למיקרופון, או שזה מצלמת IP עם מיקרופון מובנה, ואנחנו מסמנים בהקלטת אודיו גם לסמן בתוך הריבוע ולוחצים על החל. בשביל לשמוע בטלפון אנחנו בהקלטה בקידוד אנחנו נשנה מזרם ראשי לזרם משני ונלחץ על החל. עכשיו נעבור למצלמה עצמה. כמו שאתם רואים, אחרי שעשינו את כל ההגדרות יש לנו ציור אייקון של רמקול בתחתית המסך. יש לנו פה, אם לוחצים פעם אחת על המסך, יש לנו פה אייקון של אודיו. אנחנו צריכים לוודא, ללחוץ עליו ולראות שהוא מופיע לאחר שעשינו את כל ההגדרות. באפליקציה של הטלפון אחרי שהתחברנו ל-DVR אנחנו הולכים למצלמה שאליה התאמנו מיקרופון, פותחים על מסך מלא את המצלמה ובצד ימין למטה יש לנו את האייקון של רמקול עם פס עליו, נלחץ עליו על מנת לאפשר את האודיו ועכשיו אנחנו יכולים לשמוע.